כשמסתכלים בפייסבוק של אותו מחבל עם אח שמו מאתמול, רואים תגובות של בנות יהודיות שכותבות לו. הודיה כותבת לו, חיים שלי, חתיך, מתגעגעת אליך. ויוליה כותבת לו, חיים שלי, והוא עונה לה, תודה, את חיים שלי. הלב מתפוצץ כשרואים עד לאחד מגיע הטמטום של אותן בנות, כאשר כל הפייסבוק של אותו מחבל מלא בדברי שבח לשהידים, מלא בדברי שבח לסדאם חוסיין. ודאי שהבנות האלה ראו את זה ובכל מקרה כתבו לו, אנחנו מתגעגעות אליך. מדי יום אנחנו בארגון להבה נתקלים בבנות כאלה שכותבות לאותם מחבלים עד כמה הן מתגעגעות אליהם, עד כמה הן אוהבות אותם. אבל האם רק אותן בנות אשמות בזה? איפה הן הכירו אותם? איפה כל החברות שלהם מכירות את המחבלים האלה? הרווחה של מדינת ישראל הכניסו את אותו עבד, אותו עבד מסכן, שאבא שלו משכם ואמא שלו ערבייה ישראלית, והוא נקלע לסמים, מסכן, הכניסו אותו לבית השנטי, הכניסו אותו לבית של עמותת אלם. אף אחד לא בדק מה יש בפייסבוק שלו, אף אחד לא ראה שמדובר במחבל, ושם הם מנסים לצוד את אותם בנות מסכנות, והם מצליחים לצוד אותם. עם הכסף של הסמים ועם מילים יפות, הם קונים אותם, הם משכנעים אותם, ואותם בנות הולכות שבי אחריהם. וזה לא רק הוא, עוד עבריינים מיפו וממזרח ירושלים לומדים ביחד בפנימיות, בירושלים ובכל מקום, ביחד עם בנות יהודיות. רק בשבוע שעבר ישבה אצלי אמא ובכתה, שהבת שלה לומדת בפנימייה בירושלים, ושם היא הכירה ערבי עבריין ממזרח ירושלים, והיא נהייתה חברה שלו. כשאותה אמא פנתה למשטרה, המשטרה אמרה, אין לנו מה לעשות. ובמקומות לנוער נושר בירושלים ובמקומות אחרים, המנהלים מפחדים להגיד לבנות שאסור להם לצאת עם אויבים. ולא רק הרווחה, אם שלחתם את הבת שלכם לשירות לאומי, ושם היא הכירה אח חנון ורחום שתומך בדאש, והיא יושבת איתו וצוחקת איתו כל היום, אז למי אתם רוצים לבוא בטענות? האם בתי החולים בודקים את הפייסבוק של כל העובדים אצלם? האם הם דורשים מהם הצהרת נאמנות? ואם היא עובדת אצל רמי לוי, אוהב המסתננים, או שהיא עובדת בשוארמה 15 בירושלים, ושם היא מכירה את חמודי, שהוא בהחלט לא חמוד. ואותו חמודי, כל הפייסבוק שלו מלא, מלא בדברי שבח לשהידים, מלא בתמונות של כלי נשק, והוא עובד שם איתה, ולאט לאט הוא קונה אותה ויוצא איתה. אז מי השם? אז לא רק אותם בנות מסכנות שכותבות חיים שלי למחבל בפייסבוק, לא רק הם השמות. כל מעסיק שלא בודק את מי הוא מעסיק, שלא מסתכל בפייסבוק של העובדים שלו, שלא דורש מהם הצהרת נאמנות, הוא השם בזה. וכל מי שקונה שם הוא גם שותף. שותף לרצח ושותף להתבוללות.